מה קורה פריקים? כאן פריקי פיסט, והיום אני נכנסתי לזינוברס סתם ככה וראיתי שאספתי את כל שמות הדרגון בולס בגלל שאני קיבלתי דרגון בול במתנה כזאת. הנה, אם אנחנו נלך לפה לדג, אנחנו נראה שיש לי פה את כל שמות הדרגון בולס. אני לא שמתי לב לזה אפילו אבל זה פשוט קרה. אז אוקיי, החלטתי שאני אצלם איזה סרטון של המשאלה שאני הולך לבקש משרון. אין לי מושג מה זה יהיה. אבל בואו ננסה למצוא משהו. איימונט מאני, אני לא רוצה כסף. רייר אייטם, לא רוצה. דרסאפ, אני לא יודע מה זה עושה כל כך. גט סטרונגר, כבר ניסיתי, זה אחר דבר. איימונט טו גרול, אני חושב שזה מה שאני אעשה, כי סתום את הפה. סתום את הפה. קיצר, איימונט טו גרול זה מעלה אותי בכמה רמות, או ברמה אחת. אני חושב שזה מה שאני אעשה, כי אני כבר ברמה... רמה 83. איזה גם קצת בזבוז, זה אני לא רוצה לעשות. עוד הסקונד צ'אנס, את לייף, עשיתי כבר עוד 6 זמן. דרסה כמו... אין מושג מזה מלא. זה חוזר על עצמו. I want a full storage. מאני. לא יודע. אין לי מושג. אני לא רוצה לדעת שיש לי איזה 200-300 ו... לא זוכר? I want full storage. כן, את זה אני אעשה, אין לי מושג מה זה, אבל ש... יאללה, נראה מה זה יעשה.